היי, הסרטון הזה יהיה מלא באינפורמציה על דברים שאפשר ודברים שאי אפשר, על המכשולים שיש בתוך הממד החמישי, מה אנחנו כן יודעים על הממד החמישי, איך מפעילים אותו בצורה, אני אנסה לתמצת, בצורה הכי פשוטה שרק אפשר, לא להפוך את זה למורכב מדי, מה האפשרויות שיש לנו ומה זה דורש, ובעיקר מה החשיבות שלו. אני רואה הרבה סרטונים ביוטיוב, לא הרבה, אבל אני מנסה לעקוב, לחפש Fifth Dimension, ממד חמישי בעברית, באנגלית, לצערי אני לא יודע מספיק שפות אחרות חוץ מיפנית, וכל המידע שאני רואה שם, או שהוא כוזב, או שהוא חלקי לחלוטין, ובעיקר נבער ומלא בפנטזיות. יש לנו קבוצות יהודיות לממד החמישי שנפתחו פחות או יותר לפני שנתיים, מספר קבוצות, שכל אחת מהקבוצות התפקיד שלהם זה להתמקד בנושאים מסוימים בתוך הממד החמישי, ואחרי שנתיים אנחנו יכולים להגיד לכם שאנחנו לא יודעים כמעט שום דבר, ויש מעט מאוד דברים שאנחנו כן יודעים, ומה שאני רואה בשאר הסרטונים זה פשוט מגוחך. לדוגמה, אחד הדברים שאנשים אומרים זה שהממד החמישי הוא גן עדן. יש שם אפשרויות לחוות הרגשת גן עדן, אבל מי אמר שזה גן עדן? יש שם המון סכנות, למשל, האם אתם יודעים שבמעד החמישי יש אזורים אנרגטיים שהם ביצות תובעניות, שאסור פשוט להיות שם, אסור לדרוך שם, כי הזמן שם מעיד את הקצב בצורה כל כך חריפה, שאתה מרגיש שאתה לא מתקדם לשום מקום. ישנם מקומות שהם שדות מגנטיים שניתן לקפוץ מתוכם, כמו סלעים מגנטיים, שאתה יכול פשוט לנחות עליהם ולקפוץ לתוך הרגשה אחרת, בשנייה, בהבזק. וצריך לדעת איך לנחות, איפה לנחות, יש כל מיני דברים שהם קיימים, ואנחנו גילינו אותם אך ורק דרך הישויות, מה שהן מדווחות לנו, ישויות האור, ואני פשוט לא מבין מאיפה אנשים משיגים את המידע שיש להם על הממד החמישי. לפי דעתי זה פשוט איזושהי השלכה, איזושהי פרוג'קשן על מה שהם היו רוצים שזה יהיה, אבל זה, יש שם אפשרויות מסוימות, מדהימות, ויש כל מיני רמות של אפשרויות הפעלה. למה הדבר דומה? דוגמה, אם עכשיו קיבלתי אורגן מתנה, אוקיי? או פסנתר. אז אני יכול, היפותטית, אני יכול לנגן בח, או את היצירות הכי מורכבות. אבל אם אני לא יודע לנגן, אז כל מה שאני עושה זה לדפוק על הקלידים ולעשות טין, טון, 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 כי אני פשוט לא יודע מה לעשות עם זה. קחו בן אדם שבחיים לא פגש טלפון חדש, טלפון חכם, טלפון אנדרואיד או אפל, ופשוט עוד היום עשה בחוגה. טלפון חוגה משנות ה-80, ופתאום נותנים לו את זה. כן, יש את כל האפשרויות, אבל הוא לא יודע להפעיל את זה. אז נכון שיש את האפשרויות, אבל השאלה כמה אתה באמת הכשרת את עצמך בשביל ללמוד את הדברים האלה. אז לפני שאנחנו נעבור לתהליך ההכשרה, חשוב לי להסביר שלמרות שאנחנו לומדים את זה ואנחנו קוראים את עצמנו, יש פה קבוצות שעובדות באינטנסיביות, קבוצות ספציפיות של הממד החמישי, קבוצות שהן מין תת סעיף בתוך הממד החמישי, כמו הרגש האינטואיטיבי, שזה בעצם תוכנה לבנות בתוכנו תוכנה אינטואיטיבית כדי שהיא תבנה נווט איך לזוז בתוך הממד החמישי ונדע לאיפה ללכת. הרי זה הכל ממדים פנימיים בתוכנו, ממדים של נשמה, ממדים אנרגטיים, ממדים של הרגשות, ממדים של חלומות. אז איך אתה מתנייד בפנים? מה אתה רואה? את האפקט של הבו זמניות למשל, איך לחוות את עצמך ללא זמן, שאין עבר, אין הווה ואין עתיד. מה שזה אומר שלמשל אפשר להחליף אירועים בעבר שהם יפסיקו להשפיע עליך כלפי ההווה שלך. זאת אומרת, דברים שהשפיעו עליך בעבר פשוט יכולים להפסיק להיות. למשל, עוד נקודה אחת, שאין יותר היסטוריה. עכשיו, בתקופה של הממד החמישי, אין יותר היסטוריה. בראש שלנו, אנחנו יודעים שהייתה מלחמת העולם השנייה, והראשונה, אנחנו יודעים שהייתה שואה, אנחנו יודעים שהיה נפוליון, אנחנו יודעים שהייתה מצרים העתיקה. למעשה זה כבר לא קיים. אז הבן אדם לא סוגל לתפוס, מה זאת אומרת זה לא קיים? אלה הם ספקולציות. זה בסך הכל היסטוריה שבערוץ מסוים קרתה, וכבר למעשה עכשיו היא כבר לא קרתה. עכשיו, אי אפשר לתפוס את זה, המוח לא מצליח להבין. מה זאת אומרת אין היסטוריה? זאת אומרת שכרגע אנחנו בנקודת ההווה יכולים להיות המשכיות של משהו אחר לחלוטין. ואנחנו גם יכולים לבחור עתיד שהוא אחר לחלוטין. זה אומר שאם אין היסטוריה, זאת אומרת שבעצם כל מה שקרה לנו לפני זה כבר לא קיים, לא חייב להשליך עלינו, ואנחנו יכולים לבנות עצמנו מחדש מהנקודה הזאת של ההווה בצורה חדשה, לאפס את כל המערכת ולבנות משהו חדש לחלוטין. תחשבו מה זה אומר לגבי ריפוי. אתה יכול למחוק אחורה בזמן מחלה, אתה יכול לגרום לעצמך לחוות ילדות אחרת לחלוטין, אתה יכול לחוות את עצמך למשל מצליח בעבר, וכל הרגשות של ההצלחה פשוט יגיעו לעכשיו. יש כל כך הרבה אפשרויות. אז זה על קמצוץ מה שאנחנו כן יודעים, ואני ארחיב על זה טיפה יותר, אבל בעיקר ההבנה ש...
הממד החמישי הוא לא משהו שאתה פשוט טיפול עליו, ויום אחד אתה תגיד, כן, אני בממד החמישי, אני מבין, יכול להיות שאתה תחווה את התופעות, יכול להיות שאנחנו נחווה, למשל, בו זמניות, את ההרגשה שאתה כרגע נמצא גם בעבר, גם בהווה וגם בעתיד, יכול להיות שאתה תחווה את עצמך, חווה כמה דברים בו זמנית במקומות אחרים, יהיו כל מיני תסמינים, אבל זה שאתה חווה את התסמינים האלה לא הכשרה, זה בערך כמו שאתה תזיז את היד על הקלידים באורגן, ופתאום אתה תעלה על איזושהי התחלה של מוזיקה מוכרת, כמו נגיד יונתן הקטן. ופתאום אתה תגיד, רגע, אני מכיר את זה. כן, אבל זה עדיין לא הופך אותך לנגן מוכשר שיכול לשחזר את זה, או ליצור דברים חדשים, וכו' וכו'. משען ותמורה, שהם הישויות המובילות שאיתם אני עובד כבר 23 שנים, מדווחים שבתוך הממד החמישי בעצם יש לדוגמה 300 רמות של תרגול. ומשל אמר באחת הסדנאות לפני הרבה זמן כבר, שבמקרה הטוב אנחנו הצלחנו להגיע לדרגה בין 2 ל-6. לא שאני יודע בדיוק איזה עומדן זה, אבל אם אחרי, לא יודע מה, שנה וחצי של תרגול, אתה נמצא בין 2 ל-6 רמות ויש 300 רמות, מה זה אומר? על מה אנשים מדברים שהם אומרים, כן, אני בתוך הממד החמישי, על איזה, זה כמו 300 רמות של יצירת מוזיקה. אז איפה אתה נמצא? איך אתה יכול לבחל למקם את עצמך אם אתה לא תרגלת בצורה מובנית את מה שבית ההדרכה שהישויות נותנות לך? זאת אומרת, זה יותר ספקולציות ופנטזיות והשערות ולא באמת מידע שאתה יכול להתחיל לעבוד איתו ולבנות לעצמך. So, לדוגמה, משן אומר שברמה 150 אפשר לשמוע 7 שפות בו זמנית, נגיד אנגלית, ערבית, עברית, יפנית, סינית וכו', ואתה תוכל לשמוע את כולם כשפה אחת. אתה יכול להימצא בשני גופים בו זמנית. אתה יכול להימצא בשני כוכבים בו זמנית. אתה יכול לנסוע בזמן ובמרחב, דהיינו טלפורטציה, בעזרת המחשבה שלך. אתה יכול לנסוע במהירות האור, עם הגוף, ממקום אחד למקום אחר. זה ברמה 150, אנחנו לא יודעים אפילו מה קיים 300. הוא נתן דיווחים על אפשרויות בלתי מוגבלות, שיכולות לקרות בעקבות תרגול. אז התרגול הוא לא לינארי, זה לא א', ב', ג', אבל הוא... אבל התרגול זה דורש של... התרגול של הכשרת ההכרה שלך, להבין איך להתמודד עם הממדים הפנימיים שהם לא קשורים בכלל לחומר. למה הדבר דומה? לעולם החלומות. תשימו לב שהמוח שלנו, כשאנחנו ערים בעולם החומר, אז הוא מתפקד רק באחוזים מאוד מאוד מסוימים, וכל המדענים אומרים שהוא עובד, אני לא יודע, בין 5-15%, אין לי בדיוק מושג כמה. בקיצור, אחוזים מאוד מעטים. אבל בעולם החלומות, תשימו לב שאנחנו לא מוגבלים. וכמו עולם החלומות שהוא בלתי מוגבל, אבל מצד אחד, כמה פעמים קמתם מהחלום ואמרתם, בוא'נה, זה מרגיש לי ממש מוחשי, זה מרגיש כל כך אמיתי. בתוך עולם החלומות, בעצם אנחנו הרבה פעמים או חסרי אונים לחלוטין, אם זה משהו שהוא מפחיד, ומצד שני, או כל יכולים ויכולים לעשות הכל ומרגישים הכל נורא חזק. הממד החמישי הוא מאוד דומה, הוא בלתי מוגבל, הוא בתוכנו, וצריך לדעת להשקיט את ההכרה כדי לראות את האפשרויות שיש לנו. משען אומר, באתם ל-120 שנה, היפותטית, אבל הבאתם תוכניות ל-1000 שנים. זאת אומרת, יש כל כך הרבה אפשרויות איך לפעול ומה לפעול. עכשיו אני תכף אסביר איך הוא עובד הכי בתמצות שרק בעולם, ומה הבעיה הכי גדולה בו. קודם כל, מה זה הממד החמישי? הממד החמישי זה מה שנמצא בתוכנו. אנחנו עד עכשיו ראינו רגלים להתקיים בצורה של אורך, רוחב, עומק וזמן. זאת אומרת, אם עכשיו אני רוצה להגיע נגיד לתל אביב, ואני עכשיו עומד בחיפה, ואני יודע שתל אביב זה פה, ואני בחיפה, אני יודע שלוקח לי נגיד שעה להגיע לשם. זאת אומרת, הממד של העומק נמדד על פי זמן. בתוך הממד החמישי אין זמן. עבר, הווה ועתיד הם בו זמנית, מה שזה אומר שאני יכול כרגע, אם אני בחיפה, להיות בתל אביב כרגע ברגע שאני חושב על זה. איך הופכים את זה לישים? אנחנו כרגע מדברים על ממדים פנימיים. קודם כל צריך לדעת להשקיט את ההכרה מפחד, מכעס וכל מיני דברים תורדניים. זה לכשעצמו לוקח הרבה מאוד זמן להגיע לפוקוס של ההכרה. לכן משען ותמורה ושאר הישויות מלמדות אותנו דרך דמיון מודרך, כי דמיון מודרך יותר קל לעקוב אחר מסלול מדומיין עד לנקודה מסוימת, ששם באותה נקודה יש התרחשות. כלומר, משען מעביר אותנו דרך מסלולים מסוימים שבהם קל יחסית לדמיין את זה, לראות את זה, לנווט את זה, וזה כמובן מתמלא בתחושות, עד הנקודה שבה יש פריצה. זאת נקודה שבה הוא משאיר אותנו שם, בתוך אנרגיה טריק, שזה אנרגיה שיוצרת הכל, זאת אנרגיה שבאה לפני החומר, היא אנרגיית על חומר, או שהוא קורא לזה אנרגיית החמר, כי זה כמו חמר שאפשר ליצור ולהפוך אותו למה שרוצים. במקום הזה, הוא נותן לך לתת מודע לעלות ולהראות לך את התוכניות. כמעט כל מדיטציה מגיעה לנקודה הזאת, לא משנה מאיזה זוויות ניגשים אליה.
שבה הוא מטייל אותנו, מוביל אותנו, כל מה שהוא אומר לך, לדמיין משהו, לדוגמה, תלך בשביל בתוך יער, תראה בקטה, בבקטה יש כל מיני חפצים, לדוגמה, כל זה קל לתיאור. אבל למשל, הוא אומר לך, בתוך החפץ יש עכשיו מכסה, תחכה עד מספר 3, אני אספור עד 3, ואז תראה בפנים מה מחכה לך. זה השלב שבו התת מודע בעצם קופץ ומראה לך תמונות מתוך תוכניות הנשמה. וזה בעצם הדבר הראשוני. עכשיו, מה שקורה, שמה שאנחנו רואים בתוך, או נגיד בתוך החפץ הזה, בתוך אנרגיית הריק, אסור, אנחנו אומרים, רגע, איך אני יודע אם אני מדמיין או לא מדמיין? זה תמיד דמיון, בגלל שהדמיון הוא גשר בין איפה שאנחנו נמצאים לאיפה שאנחנו יכולים להיות. אבל הנקודה היא שזה לא צריך להיות בצורה כוחנית. זאת אומרת, לא לנסות לכפות את המחשבה על זה כי אנחנו רוצים לדעת התשובה, אלא לתת לזה לעלות, ופתאום זה קופץ, וזה תמיד מפתיע. כשהתמונה באה אלינו, היא הופכת להיות תמונה רגשית. עכשיו, איפה הבעיה כאן? נגיד בן אדם רוצה להחליף עבודה, והוא לא יודע לאיזה עבודה להחליף. והוא רוצה עכשיו לשאול את התת מודע שלו, מה נכון לו? אז הוא נכנס תוך הממד החמישי, הוא עושה את המסלול של אחת הסדנאות שאנחנו עושים, יש כל כך הרבה סוגים של סדנאות, כל כך הרבה סוגים של תיקיות שאנחנו בנינו, לכל כך הרבה נושאים שונים. אבל בוא נגיד שהוא מחפש שפע, בוא נגיד שהוא מחפש מסלול של הגשמה עצמית. עכשיו, הוא נכנס לנקודה הזאת, ועכשיו הוא מסתכל שוב פעם, נגיד, בתוך הקד, או איזשהו בלון שפתאום הופך להיות תמונה, או איזשהו מקדש שפתאום שם הוא רואה איזושהי תמונה מצוירת על הקיר, והיא הופכת להיות מה שהוא באמת רוצה. התמונה תמיד תבוא בצורה רגשית. זאת אומרת, אנחנו נראה משהו שישפיע על הרגש. למה? כי זה חייב לעקוף את ההכרה. ההכרה יותר אינטואיטיבית מאשר הרגש. יש לה אינטואיציה גם כן להכרה שלנו, והכרה והאגו זה אחד. היא מפעילה את עצמה הרבה יותר מהר מאשר מה שהרגש עושה. הרגש הוא זז נורא לאט יחסית להכרה. היא הרבה יותר מניפולטיבית. מניפולטיבית זה גם עוקף את הדברים, אבל מניפולציה באנגלית זה גם להפעיל. היא אחראית על ההפעלה. אז היא רגילה להשתלט. מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לראות תמונה רגשית. למה? כי ברגע שאנחנו רואים תמונה רגשית, זה חוסם את הדרך של ההכרה לעשות לזה מניפולציה. בגלל שההכרה לא מסוגלת לזהות את הסממן שמה שעולה, וזה עולה בצורה ששום דבר לא מתנגד מהצד של ההכרה, כי היא לא מסוגלת לתרגם את זה. כי ההכרה היא חומרית. היא מנסה ישר לתרגם דברים לחומר. ואם משהו לא מוצא חן בעיניה, היא מיד תחסום את המידע הזה. אבל אם זה עולה בצורת של רגש, לדוגמה, פתאום אתה רואה, סתם דוגמה שאתה בים, ואתה רואה ספינות לבנות באות בחושך ועוגנות על החוף. עכשיו, זה עושה לך משהו ברגש. זה עושה לך איזשהו סוג של אופטימיות, זה עושה לך איזשהו סוג של משהו בא אליך, משהו טוב, וזה מתורגם לרגש. הרגש הזה, כשהוא נמצא בתוך אנרגיית הריק, יוצר מציאות. משהו יגיע אליך, משהו חיובי. זה יבוא בצורה מהותית, לא בצורה כמותית. אבל אנחנו אנשי חומר, אנחנו רוצים לדעת, רגע, בסדר, הדבר הזה טוב יבוא אליי, אבל באיזה כלי זה יבוא אליי? באיזה צורה זה יפעל? או. אז קודם כל אנחנו עדיין לא יודעים, ואפשר להמשיך לדייק את זה יותר ויותר, ומה שחשוב זה לעבוד עוד ועוד עם התמונות הרגשיות, כי בסופו של דבר, סתם דוגמה, נגיד שאנחנו מחפשים עבודה חדשה. מה זה משנה מה אנחנו עושים כל זמן שאנחנו נרגיש טוב עם זה? אנחנו נרגיש כמו שהרגשנו בתוך הממד החמישי. אז מה זה משנה איזה צורה של כלי? מה זה משנה אם אנחנו נעבוד בדואר, או שאנחנו נעבוד בבית תמחוי ונעזור לאנשים, או שאנחנו נבנה עסק חדש שמייצר תמונות מסוימות? מה זה אכפת לך? אתה מחפש את החוויה הרגשית, אתה לא מחפש את העיסוק בפועל. עכשיו, זאת אומרת, הכלי החומרי, איך להוציא לפועל את מה שאתה רואה בפנים, ייווצר לבד, מתוך ההתכווננות של הממד החמישי. לכן, כל התפעולים חייבים להיות על הנושא של הרגש. עכשיו, בוא ניגש לשאלה הכי קשה. אנחנו מתרגלים בממד החמישי, רואים את התמונות, זה לא קורה. למה זה לא קורה? פה הנקודה של התפנית הגדולה ביותר. זה חייב להיות מבוסס על אמון. זה המטבע הרוחני שאיתו אנחנו עובדים הישויות, זה המטבע הרוחני שאיתו יוצרים ניסים ויוצרים מציאות. מה זה אומר אמון? אמון זה לא אמונה. אמונה זה אני מאמין שיהיה טוב. אמונה זה אני מאמין ששפע יכול לבוא אליה בקלות. זה אמונה, אבל אתה לא מרגיש אותה. אמון זה שהתמונה הרגשית, התמונה שאתה רואה, אתה מרגיש אותה ואתה מאמין שזאת המציאות הקונקרטית שלך כרגע, לא משנה מה קורה לך בחומר. אתה חולה, אתה רואה מציאות שאתה בריא, ואתה צריך להאמין שאתה בריא, ואז הגוף בבת אחת מתחיל לעשות כל הפעולות הפנימיות כדי להביא להבראה. אמון זה כוח רוחני שצריך לרכוש אותו מתוך הרבה אימון. אנחנו מתאמנים, נגיד כמו באמניית לחימה. זה שהמורה ראה לך את התנועה, זה לא מה שאתה יודע אותה. בשכל ראית, הבנת. עד שהיא הופכת להיות הרגשה שהיא second nature, שהיא הטבע השני שלך, אולי אפילו הטבע הראשון, צריך להתאמן המון,
עד שהתמונה שאתה רואה הפכה להיות המציאות. ברגע שבפנים אתה אומר אמן, וזאת המציאות הפנימית שלך, עכשיו, בגלל שאין זמן בממד החמישי, זה קורה מיד. זה האפקט של הנס. זאת אומרת, התמונה הרגשית התמלאה ברגש, אתה הרגשת את זה, עד לנקודה של המסה הקריטית שבה אתה מאמין שזאת המציאות האמיתית שלך, אם אתה מאמין שזו המציאות האמיתית שלך, נכנסת להרגשה חדשה, וכמו שיש לי בסרטונים האחרים, שמי שרוצה שיבדוק אותם, הרגשה זה ממד שבו אנחנו, כל הסיטואציות הפיזיות קורות לנו תחת הממד הזה. זאת אומרת שברגע שאתה הרגשת והאמנת, אתה כבר בהרגשה חדשה. אתה בהרגשה חדשה, כל מה שאתה רואה מתחיל להתחלף. ככה נוצר הנס, וככה נוצר, ככה נוצרת המציאות החומרית שמתחלפת. עכשיו, זה כאילו היסוד התמציתי ביותר איך להפעיל את הממד החמישי. אז מה זה דורש? קודם כל, את אומנות הזיהוי, להיכנס למצב שההכרה שקטה, לעבור דרך הדמיון המסועף, הדמיון המודרך, להגיע לנקודה שבה יש תמיד את הנקודה שבה התת מודע צריך לעלות, להסתכל, לתת לתת מודע להפתיע אותנו. זאת הנקודה שהרבה אנשים נחסמים בה, כי אומרים, אני לא רואה כלום, אני לא רואה כלום. זה בגלל שלפעמים זה פחד לאבד את השליטה, זה לפעמים פחד שאם אני אעצום את העיניים ומשהו אחר פתאום משתלט עליי, כי ההכרה נורא מפחדת לאבד שליטה. זה יכול להיות שפתאום אני אראה תשובה שאולי לא מוצא חן בעיניי. אולי מה שאני חשבתי שמתאים לי זה בכלל לא מה שמתאים לי. כלומר, הפחד עוטף את זה. פחד לחוות משהו חדש, בוא נגיד שבן אדם חווה עוני, או מחלה, או קושי, או חוסר זוגיות, או כל מיני מצבים, שעדיין מייצרים בשבילו הרגשה של סוג מסוים, שזה מוכר, ובגלל שזה מוכר, זה גם איכשהו נרשם לנו בראש, שזה גם בטוח. לא משנה שזה מטורף, אבל, וזה גורם המון סבל, אבל עדיין ככה זה נרשם לנו, שזה בטוח. אבל הרגשה חדשה כמו הצלחה, או בריאות, או שגשוג, או שפע, או זוגיות טובה, או הגשמה עצמית, הם חדשים לנו. ולא משנה כמה זה נשמע מפתה, ברוב המקרים אנחנו לא כל כך מוכנים לחוות משהו חדש. זה דורש הרבה פשלות והרבה אומץ לחוות משהו חדש ולהתנייד בצורה כזאת. לכן, גם אם זה אפשרות שהיא קיימת, לא תמיד יש בשלות וגם את זה צריך לכבד. דבר נקודה ונקודה אחרונה. מי שאחראי על כל התפעול של המד החמישי זה ישות הזמן. והזמן עובד שם אחרת לחלוטין. זה בעצם זמן בלי זמן. הישות הזמן מאפשרת לך לחוות משהו בלי זמן. זאת אומרת, הוא הסיר את המגבלות שנקראים חיתוך בין עבר להווה לעתיד. שם הכל מתרחש בו זמנית. הילדות שלך, שאתה בן 90, זה קורה בו זמנית. ולכן התנודה הזאת, הרצף הזה, כמו שאמרתי מקודם, אין היסטוריה. זאת אומרת, הכל צף בחלל, ואתה בעצם בוחר איפה אתה רוצה להתמקד. התודעה שלך לומדת להתנייד, וברגע שהיא מאמינה שהיא במקום מסוים, כל מה שאתה רואה בפנים מתחיל לקרות לך, לטוב ולרע. ולכן מי שאומר לכם שהממד החמישי הוא גן עדן, פשוט נבער במובן הזה, כי זה יכול להיות הרגשת גן עדן, אבל יש לכם גם הרגשות מזיקות ביותר שם. זה כמו שיש לכם, אנחנו חיים, ופתאום עולה איזו הרגשה נוראית, ופתאום אתה אומר, רגע, איך הגעתי למצב הזה פתאום? למה אני מייצר את הסיטואציות האלה? למה אני סובל כל כך? אז בממד החמישי זה עוד יותר זמין, כי אתה לא יודע שאתה מנטר מההרגשה הזאת להרגשה אחרת. אם אתה לא מכוונן ולא מדויק, זה כמו שתגיד, אני ארוץ, ואני אקפוץ מהתהום, ואני מאמין שיש שם גדה, ואם אין שם גדה, ואם הגדה שם מלאה בקוצים, או שהיא חלקלקה, או שזה הכל עם סלעים, מה תעשה אז? כלומר, הדיוק של הקפיצה חייב להיות תחת השמירה של הישויות, ושל המלאך השומר. אתם חייבים ליווי. דבר נוסף, כל מי שמתרגל את זה, ומתרגל אך ורק את הטכניקה, בלי לקרוא לישויות שילוו אותו וינחו אותו תוך כדי, זה על ריק, כי רק הדמיון לא יכול לעשות את זה. אתה צריך את השמירה ואת הליווי שלהם כדי לוודא שהם מלוקחים אותך גם להרגשה הנכונה. גם שאנשים רוכשים את התיקיות של המד החמישי, הם צריכים לעבוד מתוך נקודה שהם מבקשים את הליווי של הישויות שיראו להם כל פעם משהו חדש. זה אף פעם לא חוזר על עצמו. התיקייה, המדיטציה, החומרים שיש שם, זה רק התבנית. אבל זה לא האסנס, זה לא התמצית שעוברת שם, ואת זה צריך שהישויות יראו לך באותו רגע מה שנכון לך, וכמובן ישמרו אותך שלא תקפוץ לנקודה שאתה לא יודע איפה אתה נוחת. לכן זה נורא חשוב. אז ככה שזה מה שאנחנו יודעים בקטן, ממש בקטן, אחרי בערך שנתיים של אימונים, ומחכים לנו בערך לפחות עוד שנה ורבע, שנה וחצי של אימונים, עד שהסמסטר השלישי ייגמר. ישנם סדנאות למשל כמו מיניות מקודשת. מיניות מקודשת לא מתעסקת עם סקס בכלל, היא מתעסקת עם הכוח המיני, ושבתוכו כמובן יש כעס, כי הכעס זה הכוח המיני הראשון, ושבעצם איך לקחת את הכוח הזה, את הכוח המיני שזה כוח יוצר, ולהפוך אותו לחזון בחיים, לחזון גדול יותר,
שמצליח להתפשט ולגרום לצמיחה ופריחה של עוד מחוזות בחיים שלנו. וכל דבר בחיים, זה יכול להיות הבריאות, זה יכול להיות הכלכלה, זה יכול להיות רצונות להגשים דברים מסוימים, זה יכול להיות הקמת משפחה, זה יכול להיות תחליף בית, זה יכול להיות יכולות גופניות מאוד מאוד גבוהות. אז ככה שהבעיה של התפעול זה שזה לא, המימד החמישי זה כמו שם גדול, זה כמו שתגיד אנציקלופדיה גלקטיקה, סבבה, איזה כרך אתה רוצה לקרוא, מה אתה רוצה לעשות שם. ומי שחושב שפשוט יכול ליפול על זה וגמרנו ולא ללמוד את זה, זה כמו שתגיד אני יכול לנגן בפסנתר אבל אני לא בא לי ללמוד, אין לי כוח לעשות את זה. אוקיי, זה התוצאות יהיו גם בהתאם. לכן, מי שמבטיח לכם שהמימד החמישי זה פשוט רק לאבד שליטה וגמרנו, מצטער, זה דברי כזב. בכל מקרה, אז דיברנו עכשיו על האפשרויות, ודיברנו על זה שיש לנו בעצם את האפשרות, קודם כל אומנות הזיהוי, דבר שני, לראות את התמונה הרגשית, דבר שלישי, להאמין בזה, זה המכשול העיקרי ביותר, לראות ולהאמין. זה המכשול העיקרי ביותר, ואז בעצם המציאות הרגשית הזאת הופכת להיות שלנו. אני מקווה שהנקודה הזאת ברורה. זהו. פחות או יותר זהו. עכשיו, עוד אפשרויות מסוימות שעתידות להתרחש, ואפשר לעשות בתוך הממד החמישי. הממד החמישי הוא בעצם מקדש. הוא מקדש בינינו לבין הרוח, והממד החמישי הוא סוג של גלגל הצלה שניתן לנו, בגלל שהמצב של הכוכב כרגע מתערער, ויש לנו פחות או יותר 150 שנה, 158 שנה לצאת מהכוכב. אתם רואים שהאקלים משתנה, והוא עתיד להשתנות בצורה רדיקלית. אז בעצם הממד החמישי זה הממד של חזרה לתוך הרוח. זה בית המקדש השלישי. הוא לא ייבנה אבן על אבן בירושלים, זה בתוכנו. לשם כל מי שיכול ורוצה הולך למקום הזה. עכשיו, שם יש בעצם את התקשורת עם הכוחות העליונים והעולמות העליונים, שבהם אנחנו בעצם, הישויות בעצם מכשירות אותנו לראות מרמת הנשמה, להסתכל על עצמנו בתור נשמה בתוך חומר ולא בתוך חומר שיש בו נשמה, להסתכל מרמת הרוח, איזה אפשרויות אנחנו הבאנו, למרות המצוקות הגדולות שעתידות להתרחש. ולכן הישויות אומרות, זה גלגל ההצלה האחרון שלכם, ואנחנו לא ניתן לכם עוד אחד אחר. בגלל שזה החזרה לתוך הרוח, זה ספינת הנוח החדשה, שם האנשים יכולים למצוא איך לא להיסחף לפחד, איך לא להיסחף לקורונה, איך לא להיסחף לדעה של הממשלה, איך ליצור מציאות אישית שמתאימה לך ושהיא טובה לך, על פי התוכניות שאתה הבאת. כי כל נשמה ונשמה עשתה לעצמה תוכניות רבות ביותר, איך להתמודד עם שלל הסיטואציות הבעייתיות ביותר שכבר הגיעו ומגיעות ויחריפו. בעוד זמן מה, יגיעו דברים הרבה יותר קשים מאשר הקורונה, ואנחנו ברמה מסוימת נתגעגע לקורונה, בגלל שהיא ניסוי שנכשל. אני לא אכנס לזה כרגע למה הניסוי הזה נכשל, אבל הקוסמוס הביא את הקורונה בשביל לבחון איך אנשים מתנהלים, והתוצאה הייתה עגומה. וכתוצאה מכך, הצטרכו לעבוד דינים הרבה יותר קשים, כדי ללמד מה כן ומה לא, וזה יבוא כמו מלחציים. זה פשוט ירסק, הרבה ייפלו בדרך, הרבה לא רוצים להשתנות, כי התפיסת העולם של העולם היא חומרית. ומי שכן רוצה להתעורר, וכן רוצה לחוות את הרוח, ולפעול בתור רוח, על פני כדור ארץ, ולהבין את התפקיד האמיתי שלו, ואיך לפעול לטובת הכלל, אז הממד החמישי נועד בשבילו. זה בעצם סרטון לאנשים שמחפשים, מחפשים ורוצים להאמין שיש קסם בעולם הזה, כי בלעדי זה יהיה מאוד מאוד קשה. אם המוח שלנו יסתגל לחשוב על מה שיש, במקום על מה שאפשר, אנחנו נהיה בצרות גדולות. לכן, המקדש הזה הוא נועד להתחברות למקומות מאוד מאוד גבוהים, לאפשרויות מאוד מאוד גבוהות וליכולות על. תעופה פיזית תהפוך להיות אפשרית. לא יודע עוד כמה זמן, אבל זה יהפוך להיות אפשרית. הכל תלוי במה אתה מאמין. טלפורטציה, העברה של הגוף ממקום למקום תהפוך להיות אפשרית. אני בעצמי חווה כבר התחלות של הדברים האלה. טלקינזיס, הזזה של חפצים, זה שזה משדר בעצם שהמציאות הפנימית והמציאות החיצונית מתאחדים, לא יהיה הפרש, אבל אתה צריך לעשות התמרת תודעה. אני יודע שזה נשמע כמו מדע בדיוני, אני יודע שזה נשמע פנטזיונרי. זה לא יקרה כי אנחנו פשוט הופכים להיות גיבורי על, זה יקרה כי לא תהיה ברירה אחרת. התפלה של מים שהם בלתי אפשריים לשתייה, להפוך אותם לברי שתייה על ידי הממד החמישי, זה יהיה אפשרי, אבל הכל יהיה ברמה הישרדותית. זה לא נועד, והקוסמוס לא הביא עכשיו את היכולות האלה כדי שאנחנו נלבש גלימה ונעוף בשמיים. הוא הביא את זה בגלל שלא תהיה ברירה. בתוך 30-35 שנה, האדמה, כדור הארץ, לא רוצה אותנו יותר פה, הוא יתחיל לשחרר את הגרביטציה שלו. הגרביטציה תהפוך להיות לא מקרקעת יותר.
וזאת אומרת שכמו על הירח, שאם אתה נותן צעידה אחת חזקה מדי, אתה אף 20 מטר, זה יהיה אותו דבר פה. מי שלא ידע פשוט לנתק את הגרביטציה שלו ולהתחיל לרחף, ואולי אפילו לעוף, תהיה לו בעיה להתמודד עם החוסר שירוש, כי הכוכב מתחיל כבר עכשיו להתחיל לשחרר אותנו. והסיבה שהוא עושה את זה יחסית לאט, יחסית לאט, זה בגלל הישויות. הן מהלחשות את הכוכב כל הזמן ומבקשות ממנו שייתן לנו עוד זמן, כי מבחינת הכוכב הוא כבר היה זרוק אותנו מזמן. ומספיק שהכוכב הזה ישתעל פעמיים, אנחנו כמו מקקים לאופן פה. הוא מרגיש כמו כלב שיש עליו יותר מדי קרציות, יותר מדי פרושים, והוא מת לעשות ככה ולהעיף את כולנו מכאן, כי הוא זועם עלינו על מה שאנחנו עשינו לו, ואני יכול להגיד שזה די בצדק. אז מה שהישויות, שהן ישויות חסד, הן באות ואומרות רק שנייה אחת, הן מהלחשות כל הזמן שולחות לו אנרגיות, תירגע, תירגע, תירגע. אבל הוא יירגע, אבל בצורה יותר סדירה. האקלים עדיין יחריף בצורה מאוד רדיקלית. צונאמים יקרו, הרי געש יופעלו, ארפיח יקרה, אבק ורעב ומגפות עדיין ימשיכו לקרות, אבל זה לא יהיה בקצב שבבת אחת תוך שלושה ימים זה ייגמר, אלא זה ייתן לנו קצת הפרש כדי לבנות את הספינות. כדי להתנייד בתוך מציאות כל כך שהולכת ונעשית קשה מרגע לרגע, אנחנו זקוקים לעולם החלומות. שבתוכו אנחנו בלתי מוגבלים, רואים את כל האפשרויות, ומתוך האפשרויות האלה אנחנו מגשימים את זה. זה דורש אמון. ובגלל שלמשל, תשימו לב לקורונה, רוב האנשים הלכו להתחסן, ונגד מה הם הלכו להתחסן? הם רוצים למגר את התופעה, הם לא רוצים ללמוד, אבל ללמוד את מה? ללמוד את הנושא של האמון, איך בוחרים מציאות פנימית, ולא נסחפים למציאות שהיא כלל עולמית. כלומר, מציאות אינדיבידואלית, שהיא בעצם מבוססת על אמון, אמון יוצר נס, יוצר מציאות אחרת. ולכן זה תרגול מאוד מאוד חזק שדורש הרבה זמן להכשיר את הבן אדם לרמת האמון, כי אנחנו לא משה ואנחנו לא ישו ואנחנו לא בודה ואנחנו לא אנשים, אנחנו לא ענקי הרוח שהיו פעם. ויכול להיות שגם להם לקח הרבה זמן להגיע לזה. מה שאנחנו כן יודעים זה שעכשיו יש לנו את האפשרות לראות את התמונות, להפוך אותם לאמיתיות בעזרת אמון ובעזרת הבקשה מהשמיים. עכשיו מי שאחראי, כמו שהתחלתי להגיד, אחראי על המעברים שלנו בתוכו, מהרגשה להרגשה, שזה יקרה בזמן הנאות, לא לפני שאנחנו בשלים, זה ישות הזמן. וישות הזמן מבקשת מאיתנו, וזה מה שמישן אומר, יש כבר זמן חדש, שבערך לפני חודש וחצי הגיע לפה, הזמן מתעדכן, כמו תוכנה, הוא כל הזמן מעדכן את עצמו, שלמשל אם אתה מרגיש שמשהו קורה יותר מדי לאט, אתה יכול לבקש ממנו שיהפוך ליותר מהיר. וזאת אומרת, למשל, הגיעה לי תלמידה לאחת הסדנאות, והיא אומרת לי, היא באה מחדרה, והיא אומרת לי, הווייז מראה לי 5 שעות. היה איזה פקק, והווייז מראה 5 שעות להגיע לחיפה, מחדרה, שזה לוקח גג חצי שעה. ואז אני אומר לה, תבקשי מהזמן לקצר את זה. בערך תוך חצי שעה הגיע בחזרה, פתאום זה נפתח. למה זה נפתח? אתם תגידו, טוב, בסדר, השתחרר הפקק תנועה. לא, אלה הניסים שקורים שאתה מבקש מהזמן לקצר את זה. או למשל, אם אתה נמצא בחופשה ואתה רוצה, ואתה יודע שלך שבוע לחופשה, 10 ימים, אבל אתה מרגיש שזה לא מספיק, אתה יכול מבקש מהזמן להאריך את ההרגשה של החופשה. אז מבחינת המספור בקלנדר זה עדיין יהיה אולי שבוע 10 ימים, אבל בהרגשה שלך אתה תגיע בדיוק לנקודה של הרוויה שאתה צריך בתוך הזמן שאתה הקצבת. כלומר, הזמן אחראי על התפעול, על היכולת, על הבשלות להעביר אותך בזמן הנכון לאיפה שאתה רואה, וצריך לכבד את זה. כלומר, חלק מהנושא של האמון זה לכבד את זה שלוקח זמן להפעיל את הדברים האלה. ככל שאנחנו נעשים יותר ויותר טובים בזה, ככל שרמת האמון משתכללת, ככל שהבשלות הולכת ועולה, ככל שרמת הניוד הפנימית שלנו והנכונות לעזוב את המוכר ואת הידוע ולקפוץ ממקום למקום עולה יותר, ככה בעצם אנחנו יכולים לקצר את הזמן של הקפיצות. כי הקפיצה זה בעצם איזושהי מסה קריטית של אמון, של רגשות ושל בשלות, לנטר למציאות חדשה. אבל אם אנחנו מתעכבים, אנחנו צריכים לכבד את הזמן שזה לוקח. כלומר, אמון מצביע על סדר ביקום, והסדר נקבע לפי מה שהזמן מחליט. יום טוב.